מחפשת מנסה מפוצץ בסטייל הילד שיעשה לך את החיים קלים ונעימים יותר בשנייה? בדיוק כשאני צריכה לעשות סידורים או אפילו להכין קפה קטן, הוא מבקש שירים אותו ופייר, מצד אחד הוא באמת זקוק לקרבה שלי, אבל מצד שני אני רוצה להצליח לנהל עוד כמה דברים. ובגלל זה אתן חייבות להכיר את המנסה של קרימי. אני לובשת אותו בקלות, הוא מפזר את המשקל של הקטן שלי בצורה חכמה, כך שפתאום הוא לא מרגיש לי כל כך כבד. הכאבי גב והכתפיים נעלמו לי סוף סוף. הוא מלא בסטייל ואפשר להזמין אותו בכמה צבעים נדירים שמתאימים פשוט לכל לוק. פתאום אני מספיקה לעשות הכל, והוא רגוע, ואני רגועה, וזה שווה לי הכל. כשקראתי את הביקורות באתר, הייתי חייבת לנסות. ועכשיו אני ממש מבינה למה כל האימהות עפות עליו, שראיתי שיש גם 90 ימי ניסיון עם החזר כספי מלא. אם אני לא מרוצה, הייתי חייבת לנסות. אז אם בא לך להשקיע בקטן שלך ובך, קרימי יצאו במבצע ל-24 שעות של 50% הנחה פלוס 4 מתנות שוות בכל רכישה. אז השארתי לך לינק לרכישה כאן למטה, תתחדשי.